בוקר טוב לכולם. למי שלא מכיר אותי, אני חושבת שהרוב מכירים, אבל למי שלא מכיר אותי, השם שלי זה יעל לפידות. אני ראש המחלקה ללימודי ניהול וארגון, החלפנו את השם שלנו, יש לנו שם חדש, ואני גם יותר מאוחר אנסה להסביר למה החלפנו את השם. בבית הספר למינהל עסקים של המכללה למינהל, אני מאוד מאוד שמחה לראות את כולכם. אני עוד יותר שמחה לראות הרבה פרצופים משנים קודמות, שזה בעצם אומר שיש לנו פה קהילה של חברים שהולכת וגדלה ומתפתחת, ויש לנו גם מסורת. אנחנו פעם בשנה מובילים פה את כנס ההדרכה והלמידה בנושאים שונים, ומסורת צריך לשמור. אנחנו בעד מסורת, והשנה זו הפעם השלישית שאנחנו מקיימים את הכנס, ובחרנו להתמקד בסוגיה שאנחנו מרגישים שיותר ויותר מלווה ארגונים, כל נושא הלמידה באמצעות רשתות, באמצעות קהילות, היא הולכת ונכנסת יותר ויותר חזק לארגונים. כמובן שיש סוגיות סביב הרשתות והקהילות יותר מרכזיות, יש כאלו שפחות. בחרנו השנה להתמקד בשתיים מהסוגיות, על השיתוף והלמידה בצורות, סליחה, על השיתוף והשליטה בצורות כאלו של למידה ברשתות ובקהילה. ויותר מאוחר אני אציג גם את המטרות היותר ספציפיות של מסגרת היום. מצפה לנו יום גדוש, מאוד מאוד אינטנסיבי מבחינת כמות המצגות. אנחנו בחרנו ללכת על חלק מההצגות שהן תהיינה מאוד מאוד קצרות, אבל אנחנו כמו תמיד מתחילים עם הברכות, והראשון למברכים, אני ארצה להזמין את דוקטור גיא עינב, יושב ראש, אני טועה פה, נכון? חבר ועד המנהל, לא יושב ראש, שבצרתי אותך בדרג, חבר ועד המנהל של העמותה לניהול ופיתוח וחקר המשאב האנושי. העמותה היא שותף שמלווה אותנו כבר 4 שנים בפעילות מאוד מאוד ענפה, ואנחנו מאוד גאים על שיתוף הפעולה הזה. תודה רבה יעל. בוקר טוב לכולם. אז באמת המפגש הזה, הכנס הזה, הוא רק אחד משיתופי פעולה רבים של העמותה לניהול פיתוח וחקר משאבי אנוש עם המחלקה, מהיום זה ניהול וארגון, יעל, המחלקה לניהול וארגון. וקודם כל אני רוצה להודות לדוקטור יעל לפידות ולכל הצוות באמת על השיתוף פעולה המוצלח והפורה. אני רוצה לספר לכם על המטרה של העמותה לפיתוח ניהול וחקר משאבי אנוש, וזה לקדם את מקצוע משאבי אנוש בישראל ואת כל העוסקים בו. יש כמה פעילויות מרכזיות שאנחנו עושים. הפעילות הראשונה זה כנסים ומפגשים לאורך כל השנה. כל חודש נפגשים אצל ארגון אחר, מתארחים במחלקת משאבי אנוש ולומדים על הפעילות בארגון. אחת לרבעון אנחנו מקיימים כנס מקצועי בנושאים שונים. בשנה האחרונה אנחנו מקיימים סדרה של מפגשים בנושא עולם העבודה העתידי. מלבד הכנסים והמפגשים, העמותה מקיימת פעילות של חניכה מקצועית למנהלי משאבי אנוש חדשים. כשמנהל משאבי אנוש חדש נכנס לתפקיד, לפעמים הוא מעוניין באיזשהו סיוע, ליווי, תמיכה מקצועית, והעמותה מצמידה לו מנהל משאבי אנוש מנוסה, שעוזר לו, עולה כמובן, בכניסה לתפקיד ולאורך הדרך. אני רוצה לספר לכם גם על פעילות חדשה שהעמותה משיקה בשנת 2013, משהו שעוד לא היה עד היום, וזה מדד המקצוענות. השנה הולך להתפרסם דירוג מקצועיות של מחלקות משאבי אנוש בארץ. במהלך כנס שנערוך השנה אנחנו נחשוף את הדירוג הזה, ובעצם אפשר יהיה להתרשם מרמת המקצועיות של היחידות משאבי אנוש בארץ. אבל פעילות הדגל של העמותה זה נושא ההסמכה. המשמעות של ההסמכה זה הכרה ברמה מקצועית של מי שמחזיק בהסמכה. יש כמה מסלולים אקדמיים בארץ שמוכרים לצורך ההסמכה, וגם המסלול כאן במכלל מינהל, המסלול הזה של ניהול וארגון מהיום, המסלול הזה גם מאפשר קבלת הסמכה. מי שרוצה לשמוע פרטים נוספים על העמותה, איך נרשמים ואיך נכנסים לתהליכי ההסמכה, אז מוזמן להיכנס לאתר אינטרנט או קהילה בלינקדין. אוקיי, אז אני מאחל לכולנו שיהיה המשך יום מענה, למידה פוריה ומוצלחת, ובבקשה יעל. בוקר טוב,
גיא, תודה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לפני שאנחנו ככה מתחילים עם סדרת ההרצאות של הכנס שלנו, להציג את המחלקה לניהול וארגון. עד השנה המחלקה בעצם הריצה תוכנית מרכזית בניהול משאבי אנוש, זו ההתמחות שלנו, ניהול המשאב האנושי, כשבתוכנית היו שני מסלולים, האחד שהתמקד במשאבי אנוש והשני בהדרכה ולמידה, מסלול שפתחנו לפני שנתיים וצולח וסוחב אחריו סטודנטים לא מעטים. השנה החלטנו, יותר נכון זה יקרה בתחילת שנת הלימודים הבאה, אבל השנה החלטנו שדווקא מהמקום של אנשי משאבי אנוש, שכל כך מכירים את החשיבות של ניהול המשאב האנושי, לא רק על ידי אנשי משאבי אנוש, על ידי מנהלים, אמרנו שאנחנו צריכים לפתוח תוכנית למנהלים שלא תתעסק רק במקצועות הסובבים את מקצוע הניהול, השיווק, המימון, החשבונאות, האסטרטגיה, אלא באמת תבוא מהליבה של הניהול. ואחרי משנה הבאה, אני מקווה שנצליח גם לגייס את כמות הסטודנטים שאנחנו צופים שתהיה לנו לתוכנית הזו, נפתח תוכנית שתתמחה בלנהל. וכולנו, ואולי באמת האנשים שיושבים פה בחדר, יותר מכל אנשים אחרים בתוך הארגונים, יודעים כמה הניהול עצמו זה מקצוע. אז אני מזמינה אתכם להפיץ את השמועה בין אנשים שאתם מכירים. התוכנית היא צריכה להיות תוכנית מאוד אטרקטיבית, ותעסוק באמת בניהול ובסוגיות ניהוליות שקשורות לניהול אנשים, לניהול תהליכים ולניהול הסביבה הארגונית. אז עד כאן אולי ככה החדשות מהצד האקדמי שלנו. ואני רוצה במעבר חד, או לא במעבר חד, לפני, אני אהיה מנומסת ואני ארצה להגיד כמה מילים, כי על הכנסים האלה תורכים הרבה מאוד אנשים, מאחורי הקלעים כרגיל יש פעילות קדחתנית עד שמגיעים ליום הזה. אז הראשונים שאני רוצה להודות להם זה לחברי ועדת ההיגוי של הכנס, דוקטור גיא עיניו, דוקטור דבורה גלר, דוקטור שושי חן שראיתי אותך קודם, והמון המון המון תודה לאורנה גבע, הרוח החיה מאחורי כל הסיפור הזה של הלמידה. אז זה ממש בצד של התוכן, אבל כמו שאמרתי קודם, בצד של להוציא לפועל, שאני לא בדיוק חזקה בזה ולכן אני גם מתפעלת פה תמיד מהאנשים שעוסקים בחלק הזה, המון המון תודות לרוני, אני אומרת את זה כל כנס, כל התכנסות, כל מפגש HR, צריך להמציא שתיים כמוה, אין דברים כאלה, רוני המון, הנה יש פה שתיים כמוה, רוני חצי מתאומה, אבל אנחנו מכירים רק חצי אחד, אני לא יכולה להגיד שזה החצי הטוב אפילו, אבל מה שאנחנו מכירים אנחנו רוצים עוד. אז רוני, בלה אלון, דבורה אליאסי, כל אנשי השיווק והכנסים בבית הספר, ואחרונים, אחרונים חביבים, כל המובילים, סטודנטים ובוגרים שלנו, של קהילת משאבי אנוש, שבאמת העזרה שלכם לא ברורה לנו מאליה, ואנחנו מאוד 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 מודים לכם. תודה רבה לכולם. כן, מגיע גם להם מחיאות כפיים. אני רוצה בזריזות לעבור למטרות היום. אני רואה שאנשים ככה עוד יורדים. זהו, כן. זהו, אחרוני הנכנסים נכנסו. מיד אנחנו נעלה פה את ה... בפליירים שחולקו, יש למטה את הדרך לחבר. אבל שנייה אחת, אני רק רוצה להציג את מטרות היום, אם תהיה פה בעיה עוד להתחברות, אנחנו נשים פה את זה בצורה יותר מסודרת על השקפים. כמו שאמרתי קודם, הנושא שלנו היום זה רשתות וקהילות תוך התכווננות לעסוק בדילמות של שיתוף, שליטה ואיך לומדים בעצם בתוך המסגרות האלו. בעצם מה שאנחנו רוצים תוך כדי החצי בוקר הזה זה לנסות להתמקד עם או לאפשר לכם להיחשף לסוגיות ולדילמות המרכזיות. להציג לכם case studies מתוך ארגונים כדי שתוכלו להכיר איך ארגונים בוחרים להתמודד עם דילמות ביחס לנושא הזה של שיתוף ושליטה. וכמו תמיד המטרה של הכנסים האלה כמובן זה הרי לא לעשות copy paste ישר של מה שארגון אחד עושה ולהעתיק לארגון שלנו, כי זה מה לעשות, הדברים האלה לא עובדים ככה,
אז באמת לעורר לחשיבה, לנסות לראות איך כל אחד ואחד מכם בארגון שלו יכול לקחת ולמנף את הרעיונות או את המחשבות או את השאלות שיעלו פה. אז זהו, אני חושבת שמספיק עם ההקדמות ואנחנו יכולים פשוט לצאת לדרך. ראשון המרצים שלנו, אני ממש שמחה להזמין את פרופסור אורן קפלן, דיקן בית הספר שלנו למינהל עסקים. זה אולי נשמע מוזר, אבל גם באקדמיה אנחנו מתעסקים ללא הרף בתהליכי למידה ושוברים את הראש איך הכי נכון, הכי מתאים לחבר'ה שמגיעים היום ללמוד אצלנו, איך הכי נכון שילמדו. אז אורן הולך להראות לנו את הקייס סטאדי הראשון, מגניב לדעתי, אני מאתגרת אותך אורן. אורן בבקשה.